ה-25 בנובמבר מצוין ברחבי הארץ והעולם כיום הבינלאומי למאבק באלימות נגד נשים. אלימות שנחשבת לעבירה הסמויה ביותר בעולם. נשים הופכות קורבנות לאלימות פיזית, נפשית וכלכלית. נשים המוטרדות מינית וחיות בפחד בשל מנגנוני ההשתקה. היקפי התופעה אינם גלויים לציבור ומדווחים באופן חלקי לרשויות. היום, כמדי שנה ובמהלך כל השנה, מבקשת ויצו כתנועת נשים לחדד סוגיות מקצועיות ולהעלות את המודעות הציבורית לתופעה. תנועת ויצו מפעילה במשך עשורים מגוון שירותים בתחום הטיפול ומניעת האלימות. התכנסנו היום כדי לעורר את השיח והדיון סביב התופעה בה אנו נתקלות בעבודתנו האינטנסיבית בשטח. הסוגיה המורכבת והרגישה כל כך של צווי ההגנה. היום נעמיד לדיון שאלות ויחד ננסה לצאת עם תובנות וחשיבה להמשך עשייה משותפת עם הגופים השונים. אביבה מקש. מזל טוויטו. אלמונית, צו פרסום. רוזלין ספיר. ישי אמרה. פליטה, בת 17. דניה דאודי. נינה טרניש. שרה יאסו. נסרין עלי מוסרתי. סנאית אצ'נפה. בת 7, איחיה. טינה טרדיסי אנדברהן. דקלה גדליה. אימן עבד אלחרי. איהם כדור. אלאסי לגונדאי. אסתר סמאי. טטינה מטטייב. נקום לדקה דומייה לזכרן של הנשים. העיסוק בתופעת האלימות במשפחה ובדרכי מניעתה נמצא בליבת העשייה של תנועת ויצו. אנו פועלות להעלאת המודעות הציבורית לתופעה. אנו יוזמות ופועלות לקידום חקיקה ולפיתוח שירותים ומסגרות לטיפול ושיקום הקורבנות. אדוני השר לביטחון הפנים, מעל במה זו אני פונה אליך. אלימות נגד נשים היא לא בעיה מגדרית, היא לא בעיה של נשים. אלימות נגד נשים היא בעיה של החברה. היא בעיה לאומית שדורשת מענה ברמה הלאומית. כשר הממונה על ביטחונה של כל האוכלוסייה, אני פונה אליך להעמיק את הטיפול באלימות נגד נשים ולהקים במשרדך פונקציה ייחודית שתרכז את הטיפול בנושא ובכך להבטיח את ביטחונן של הנשים במדינת ישראל. כל שנה אנחנו נפגשות, ואנחנו מציינים את היום הבינלאומי למאבק באלימות נגד נשים. ויושבות כאן משפחות שכולות שהטרור פגע בהם באופן אישי, וכשאני ככה בוחנת מה השתנה מהשנה שעברה לשנה, מה השתנה? כלום לא השתנה, פשוט כלום לא השתנה. נשים ממשיכות להירצח בשל היותן נשים. נשים נרצחות על רקע מגדרי, הן נמצאות בטרור, באלימות ביתית יומיומית, ואנחנו בכנסת מחוקקים שורה של חוקים חשובים, באמת חוקים חשובים שבאים להיטיב עם נשים. ואני רוצה להודות לויצו על שני חוקים, כבר הם הוזכרו קודם, אבל אני מציינת אותם כי אני רוצה להתחבר לנושא אחר. אני חושבת שגברים שמפרים צווי הגנה צריכים לעצור עד תום ההליכים ולשים אותם במתקני משמורת מיוחדים בבתי הכלא, ויהיה בזה שדר שגבר שמפר צו הגנה יורחק לאלתר ודמן של נשים לא יהיה הפקר. אני סבור שהסוגיה הזו של אלימות כנגד נשים צריכה להיות
ממוקמת גבוה יותר בסדר העדיפות, ובסדר העדיפות הלאומית והחברתית. אין לי שום ספק, לא רק אמירה, אלא גם צריך לעשות, לעשות מעשים. יש דברים שנעשים גם בתחום החקיקה, אבל לא רק להעביר, לעבור את היום הזה ולהמתין לעוד יום בעוד שנה. צריך לעשות דברים, ובאמת יש לנו הרבה דברים שצריך להמשיך לטפל בהם. אני מסכים שבחברה, החברה מתוקנת, חברה ליברלית, בחברה שאנחנו חיים בה, צריכים להתייחס אליה, לתופעה הזאת, כתופעה בזויה, לגנות אותה, וצריך לומר אותה בקול רם וברור, של אלימות כנגד נשים. אבל חייבים לערב את המשטרה יותר. רק 10% מתוך 40 אלף שמגיעים למרכזים, והמשטרה יש לה את הכוח ויש לה את היכולת, והיא חייבת לדעת את זה, והיא חייבת גם לפתוח בחקירה. אבל צריך באמת לגלות יותר מדיניות נוקשה יותר בכל הנוגע לסגירת תיקים על ידי יחידת התובעים, יחידת התביעה של משטרת ישראל, וגם הפרקליטות, שבדרך כלל מגיעים לשעריהם, שבעיקר זה תיקים של עבירות חמורות והפרקליטות מתעסקת עם זה, וגם קשב ארגוני גבוה יותר בטיפול מקיף בכל הנוגע להפרות של צווי הגנה שדיברו על זה קודמיי.